כדי הרופא אמר רק שאין לו אפשר לחיות עם זה והרופא שלי אפשר אבל בארץ זה קשה כמו הרוב קורבינה בסמטה גרונה הבאים הילדים נחפו אותו הצידה הוא לא היה מחסיר לא עוד עם אלה עצמו כמו מבטים לדינה ראשון לכל לא עוד יש מיכר זה לא נדחף וכאן זה לא חפוק לא מוכן לא נשאר מאחור זה לבוא מהמינו אמצע את הדרך שהוא בבקשה תשים לזה סוף גם אני רוצה יוצאים עליהם כולם, יוצאים עליהם כולם, יוצאים עליהם כולם, הם השחיזו מהפקים!